חברים יקרים, שי מימון מרץ ליפין קידם אותי בפיית הנשמיה עם מיקס 2, ואני רוצה להגיע לכל מקום בהפצה של רבי נחמן. כל מי שיש לו ביט שיתקשר איתי מתחת גלי האתר, למה עוד מעט שבת נחמן, נחמן מאומן, וכן רבי נחמן, נחמן מאומן. שי, מה זה האוטו הזה? תחליף איתה עם זאת. נחמן מאומן, רבי. זהו.